זה ייקח זמן, אז תמשיכו לעודד. זיקה! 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 הוא גמור, קבלו אותו, הוא גמור. יצא חדור, שנייה. טוב, אז קודם כל, חג אהבה שמח לכם. חג מאוד מרגש. ולרגל חג אהבה, קניתי מתנה לאשתי. היות ואני בגיל העמידה, היא בכלל לא עומד לי. קניתי לאשתי ויברטור. כי בחושך לא רואים. באתי לתת ביצוע, ובאמצע נגמרה הבטריה. אשתי זרקה אותי לישון במרתף. כן, זה לא מצחיק. טוב, אז אני אציג לכם את עצמי. You know, James Bond. Yes, from AliExpress. You know, כן. ואני אשתף אתכם בחוויית חיים של סטנדאפיסט. כאילו, למה אני כזה היום אני שפוך ואני לא במיטבי? כן. טוב, אז קוראים לי צביקה, ואני גר בטירת כרמל, וברחתי מאשפוז פסיכיאטרי בבית חולים בטירת כרמל. תתחבר לי מהפוסט שלכם. ואני אשתף אתכם בפוסט שהעליתי בפייסבוק, שאני הרמתי בו רבות. טוב, אז הפוסט כזה, ערב טוב לכם, קוראים לי צביקה, ואני מעורער על חוסר מהות בחיים. אז אתמול נתקלתי בכביש החוף, חזרתי מערב סטנדאפ ולא העלו אותי, כמו תמיד.